שלום, ברוכים הבאים לפסטיבל קולנוע יהודי גולה, והפעם אנחנו עם אוריה קפח, היוצר של אהלן. סרט ללא גבולות. אהלן אוריה. אהלן. בוא תן לנו משפט קצר עליך, מי אתה, ומשפט קצר על הסרט, תקציר, מה זה הסרט ללא גבולות? אוקיי, אז ככה, אני כרגע גר בשערי תקווה, גדלתי ונולדתי בתלמון, אחרי הצבא הלכתי ללמוד קולנוע באריאל, שם עלה לי הרעיון לעשות סרט על, כאילו על החיים באיו"ש, וזה היה בתקופה שגנבו הרבה רכבים, למרות שעדיין אנחנו גונבים הרבה רכבים הפלסטינים שם באזור, אבל אז היה, גם עלה לכותרות שגנבו רכב עם תינוק בפנים. ואמרתי, אוקיי, הדבר הזה מטורף לגמרי, וזה מעלה לי מלא שאלות, וזה נראה לי סיפור מדהים, משתי כיוונים, א', מכיוון האימא, שאתה יודע, גנבו לה תינוק ואין לה מה לעשות, זה סיטואציה פסיכית לפי דעתי, וגם מבחינת הגנבים, אתה יודע, שתי פלסטינים, שכנראה לא מחבלים, באו לגנוב, אתה יודע, לגנוב רכב, לעשות כמה קצת כסף, ובום, תקועים עם תינוק, והדילמות שלהם, ומה הם עושים, וזהו, ואז התחלתי לפתח את זה לסרט גמר באוניברסיטה. וככה נולד ללא גבולות. ככה נולד הסרט, כן. אתה מזכיר פה את הפלסטינים ואת איו"ש, וזה נושא שהוא הכי נפיץ שבעולם. איך ניגשים לכתוב תסריט כזה עם כל המשמעויות הפוליטיות שבו, בטח כשאתה אחר כך גם נמצא על הסט עם שחקנים שהם לא יהודים? לא, ערבים. ככה, האמת ש... אני גדלתי במציאות הזאת, כאילו אתה אומר להיכנס לעולם הפוליטי, כאילו, אתה יודע, לגעת בסוגיות פוליטיות. א', אני חושב שהסרט הזה לא כל כך נוגע בשאלות פוליטיות, זה יותר בין, אתה יודע, האנשים עצמם שחיים בו, אבל כן מסגרתי את האירוע, אתה יודע, כאילו... התחלתי עם ערבים שהם גנבים, וישראלית כביכול שלא עשתה כלום, למרות שאתה יודע, נכנסים מהקונפליקטים, מבינים למה כל אחד עושה מה שהוא עושה, אבל בקטע הזה אין לי בעיה להיכנס ל... אתה יודע, לדילמות הפוליטיות. ספציפית אמרתי בסרט הזה, זה לא כל כך נוכח, אבל אני חושב שזה חשוב בכלל להעלות פה את החיים, וגם אם, ואין מה לעשות, חלק מהחיים שלנו פה זה עניין פוליטי, וכל דבר שניגע בנושא הזה, אז אתה יודע, אז הוא ייגע גם, הוא ישיק לעולם הפוליטי, וזה, אני חושב שזה חשוב, וזה טוב. מגניב. לגמרי. והעבודה על הסט, איך אתה מלהק שחקנים ערבים לסרט שבו מוצגים גם באור מורכב, לא רק באור חיובי, וגם איך קורית העבודה שמאחורי הקלעים? יפה, יפה, אני אגיד לך מה. בהתחלה כשאתה כותב את הסרט, אתה יודע, מסיים לכתוב וזה, ואז מתחיל ללהק, אתה כבר פחות חושב, אתה יודע, מה קורה בתוך הסרט, אתה אומר, עכשיו אני צריך למצוא שחקנים, כאילו, אתה מבין, לא בא בקטע להגיד משהו על הסרט, אוקיי, יש סרט, אני רוצה לספר אותו בצורה הכי טובה שיש, ואתה חושב שגם כאילו שחקנים, כאילו, אתה יודע, לא חשבתי על העניין הזה, איך ערבים יגיבו, אם אתה יודע, מציגים אותם כך וכך. עכשיו, כשהתחלנו ללהק, אתה יודע, פתאום זה עלה לי, ואני אומר, אוקיי, באמת יש פה אישו. אבל אמרתי, בוא נפנה, ננסה, נראה איך מגיבים. אז במקרה המפיקה של הסרט שלי באותה תקופה עבדה בקשת, ודיברה עם המלהקת הראשית שם של 12, ואני חשבתי על הישאם סולימאן, באותה תקופה הוא היה באח הגדול, אז כאילו, אתה יודע, אני רואה אותו גם במציאות, וזה באח הגדול, והוא משחק בפאודה, הייתה בו הישאם וזה, אמרתי, וואלה, זה בול הסרט, כאילו, אני חייב אותו. קיצור, היא השיגה את המספר שלו, ושלחתי לו פשוט, אתה יודע, תקציר של הסרט, ו... ואני מאוד אשמח אם הוא יוכל לשחק. אחרי זה יומיים הוא, כאילו, אמר, יש לי את התסריט, שלחתי לו, אחרי זה יומיים הוא אמר, נשמע מעניין, בוא דבר עם הסוכן שלי. בוא נשאר נדבר עם הסוכן, הסוכן גם הביא לי את הבחור, את ג'לאל מסאווה, את הבחור השני, שהוא גם שיחק בפאודה, גם שחקן אדיר. בהתחלה היה נראה לי, אתה יודע, כאילו חמוד מדי, כאילו נראה תמים כזה, אבל הוא עשה תפקיד מעולה. גם אתה יודע, אחרי שהוא שלח לי אודישן, אז כאילו אמרתי, אוקיי, אני בטוח אקח אותו, אז סגרתי עם הסוכן של שניהם, ואז באמת שאלתי את, יצא לדבר עם ג'לאל, אמרתי לו, כאילו, אתה יודע, שהוא ראה את התסריט, מה הוא חשב וזה, הוא אומר לי, שמע, בהתחלה אני קורא את התסריט, ואני אומר, באמת, אתה יודע, הלכת לסטריאוטיפים, גנבים ועניינים, והוא אומר לי, אני לא מצליח להפסיק לקרוא אותו, אני חייב לדעת מה קורה בסוף, וכאילו הוא אומר, הופתעתי ממש, והוא אמר, שמע, אני כאילו, אני לא יודע איך אתה רואה את זה, אבל כאילו אני מרגיש שזה אחלה תפקיד, זה אחלה קונפליקטים,
והוא לגמרי שמח, ואותו דבר גם משם, כאילו גם משם מאוד התלהב על הרעיון, כאילו גם מבין מה קורה בסוף, אז פשוט ג'לל יותר דיברתי איתו, והוא אמר לי, אני חושב שמבחינתם, כאילו, למרות שהם מתחילים, אתה יודע, כאילו קצת רעים, גנבים אולי, הם מאוד אהבו את הרעיון. כי מה ההפתעה שקורית בהמשך העלילה, מה שמותר לספר ולגלות, מה התפנית, מה החידוש שכאילו כן הכנסת פה במורכבות שהבאת בתוך הדבר הזה? אלו אנחנו מבינים מאיזה עולם הם מגיעים, ולמה שני האנשים האלה כל כך זקוקים לכסף. מצד שני, אנחנו גם מבינים, אתה יודע, כמובן את האמא הישראלית, אתה יודע, שרוצה את התינוק שלה, ואם בהתחלה הם מציעים כל מיני דברים, מה לעשות עם אותו תינוק, בסוף אני חושב שהאנושיות והתינוק עצמו, כאילו זה מה שמכריע, וכאילו החיבור שלהם, השינוי שהם עוברים, מכריע על ההחלטות שלהם. באמת, המטען האנושי פה הוא מאוד מאוד בולט, ואתה מזכיר את אני התינוק. אגיד לך מה העניין, בסוף גם אם אתה יודע, עמים וחושבים דברים שונים, אבל אם אתה מציג כאילו גם כל אחד בעיה, למרות שאני לא מסכים, הרבה דברים, שאתה יודע, הפלסטינים עושים, אבל אם אתה מציג את הצורה האנושית וכאילו מאיפה זה מגיע, אז יכול להיות שאתה יודע, שכל אחד לא יסכים על הדרך, אבל אם אתה מראה את הצורה האנושית, גם אם זה רעים בסיפור, אז אתה יודע, זה פותח. לגמרי. זה עובד, זה משפיע הדמויות. לגמרי. הזכרת את התינוק. איך מלהקים תינוק, איך מביימים תינוק, איך מצלמים תינוק, עכשיו תבכה, עכשיו תשמח, מה, איך זה קורה? יפה, אני אגיד לך מה. התינוק באמת, אתה יודע, היה בעייתי, ולא הבנתי עד כמה התינוק זה מסובך עד שהוא היה על הסט. עכשיו, התינוק הזה זה אחיין שלי, אוקיי? כן, בן, כאילו הבן של אחותי, והיה אחד הימים האחרונים ברגעי השיא, אחותי הייתה שם על הסט, וזה היה מאוד טעות, כי זה, אתה יודע, השתלחת והשחקנים ועניין, והיא בצד, והתינוק בוכה, זה לא פשוט. וגם היה לנו תינוק אחד, אתה יודע, בדרך כלל בהוליווד ובסרטים, תקציבים רציניים, יש מביאים תאומים, כי פתאום הוא בוכה, ואתה יודע, כמו שאתה אומר, או חולה, או אתה יודע, בסוף זה תינוק, זה כאילו, הוא לא יכול לתת מעבר, זה משהו. לי לא היה תאומים, אז באמת השתמשתי באחיין שלי, הוא גם היה חולה איזה 3 ימים מתוך הצילומים, שזה היה עוד יותר בעייתי, כן? ופשוט, אתה אומר איך מביימים תינוק, עושים לו מניפולציות. אתה יודע, כאילו, מביאים אוכל, מחביאים לו אוכל מתחת למצלמה, אם אתה רוצה לקחת לנו כל מיני שוטים שמסתכל, מביא לו, אם אתה רוצה לעקוב אחרי המבט שלו. אגב, כל הזמן היה לי בייביסיטרית, שכל פעם שאנחנו לא מצלמים, לקחה אותו לצד. מנסה כמובן, אתה יודע, רק בשוטים שאתה חייב אותו, אתה שם אותו כל פעם שאתה יכול, אתה יודע, רק בלום שוטים, אם יש לך קלוזאפים של הדמויות שנמצאות איתו, אתה כאילו מחליף אותו, שינוח כמה שיותר. אבל עדיין הוא בוכה וזה לא נעים ופתאום הוא צועק ופתאום לפעמים אתה יודע שאתה צריך שיהיה דרמטי הוא פתאום חייך לי אתה יודע וזה פתאום אתה מנסה אתה לוקח אותה מוצץ כדי זה מניפולציות שלו אתה יודע זה לא נעים להגיד אבל אין מה לעשות אתה יודע גם עם התינוק אתה משחק בתחומים שאפשר לא וואו. פשוט אבל זה גם מורכב אבל נראה לי צלח לגמרי איפה הסרט צולם? יש שם את השלט האדום מכבישי יהודה ושומרון, יפה. הכניסה לישראלים אסורה, ונראה שהמצלמה נכנסת פנימה, לפחות אם זה בזכות השוטים של הרחפן שמראים לנו כפר ערבי. נכנסתם באמת לתוך כפר בשטח A, או שזה רמאות שעובדים עלינו בעיניים? אז ככה, א' כל הכבישים של היוש והשלט הזה, זה באזור כאילו איפה שגדלתי, בתלמון, השלט הזה בכניסה לאחד הכפרים שם באזור, התבקשנו מהצבא שכאילו, יודע, מהחייל שם שיפתח נורא את השער, כי בעיקרון זה מקום שהוא סגור, וכאילו ביקשנו אישורים לצלם באזור, גם דיברתי עם הרבש"ץ של היישוב, והבאנו גם לוחיות רישוי פלסטיניות והכל, ציינו שם בכבישים, וכאילו הגענו עם השחקנים עד הכניסה לכפר, כאילו, את הצילומי רחפן, אחרי זה בהשלמות לקחתי את הצלם רחפן שלי, גם דיברנו עם החייל, עכשיו ראיתי, אתה יודע, שהוא כזה, כאילו היה וודקה והיה כזה בטלפון. אמרתי לו, תשמע אחי, אני עובר פה 20 מטר רק בשביל לשוט כניסה. איזה, הוא אמר, סבבה, אין בעיה. עכשיו פתרנו את השער ונכנסנו, צילם מעלינו, הוא עם הרחפן, אתה יודע, כאילו, אנחנו רואים את המסך, אני נוהג, הצלם צלם, והרחפן מעל הרכב, נכנסים לתוך הכפר. הרגשתי בתמונה שאני צריך עוד, כאילו, זה לא מספיק. אז ממש נכנסתי שם, כאילו זה היה מרגיש, זה כפר קטן, יחסית פעתי הכפר, אבל כאילו למקום, שאתה יודע, שכבר הבתים וזה,
ובאו אליי איזה כמה, אתה יודע, כמה ילדים, בני 10, 11, אפילו בני 15, התחילו להתאסף סביב, ואז כאילו הסתובבתי ונסעתי, אבל זה היה הקטע, והחייל, כאילו, אתה יודע, הוא כזה בטלפון, הכל טוב, חזרנו, הכל טוב, כאילו, די, רגע לפני שהתחיל להיות קצת מאומה, הסתובבתי וחזרתי, אבל זה ממש צולם בתוך כפר, נכנסנו כאילו עם האוטו, פנים כפר עם הבניינים, זה היה בכפר קאסם, וואלה. ששם כן, התושבים כאילו בהתחלה הפריעו וזה, ואז הם ראו סכנים וזה, אמרו מוזי פאודה וזה, ואז נגנבו ממש, ואפילו כאילו כמה חבר'ה שם נכנסתי להיות ניצבים כאלה וביטים. אתם מסתכלים מהחלון. כן, גם מסתכלים מהחלון, וגם יש כל מיני חבר'ה עם אופניים שמולכים ברחוב ונמצאים שם וזה, אז כאילו יודע, במקום שיודע, הפריעו וכזה יהיו בהצד, אמרתי בואו תשתתפו, והם התלהבו ממש, ראו סרט, אתה יודע, זה מגניב, מצלמות והרבה אנשים, הם כאילו אחרי שהפריעו, כאילו התלהבו וזרמו איתנו לגמרי. אז גם התהליך הפקה עצמו, קרה מה שקורה בסרט, שעוברים ממצב של עוינות לאיזה ידידות ואנושיות משותפת. אתה לא מבין עד כמה, היה לנו באחד הימים בכפר קאסם, כאילו מצאנו את הלוקיישן, ואז לא היה לנו חשמל, היה איזה בלעיה עם גנרטור וזה, ואז המפיקה נכנסה לדווקא אצל אחת הבתים, ובחורה שאמרה שבעלה בכלא בגלל איזה משהו פלילי, ויש לה ילדים וזה, שמעה על הסרט, ואמרה טוב, אז בואו, כאילו היא ממש שיפרה, כאילו הכניסה אליה הביתה, נתנה לנו חשמל, והיא עזרה לנו להלביש את כל הבגדים של הערבים וכל זה, כאילו ידע איך להלביש אותם ואת הרעלות ואת זה, ממש עזרה לנו עצמה ובמשת לאהבה, וזה היה מדהים לראות את זה, כאילו זה הזוי, אתה יודע, מתנחלים, ערבים, בכפר קאסם, שחקנים, סיטואציה הזויה לגמרי, ואשכרה כאילו נתנו יד והיו בפנים לגמרי, זה היה מדהים לראות את זה, חד משמעות. חזק. יש איזשהו אתגר מסוים שאתה יכול עוד לשתף מהתהליך של ההפקה, משהו מעניין שככה היה, בין אם זה אולי בתגובות של האימא, השחקנית שמביאה את הדמות של האימא, להוציא ממנה חרדה אמינה, או לא יודע, דברים אחרים שככה עמדו בדרכך בנהיגה, בשוטים של פנים רכב, לתאורה, יש פה, פשוט אני, במבט מהצד, אני רואה פה כמעט בכל כמה שניות, איזה רגע שאני אומר, איך, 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 איך בן אדם פותר את כל הדברים האלה עם התיאור ה... אוקיי. אז אני יכול להגיד לך שאני חושב שכמעט כל מה שאכל, אתה יודע, להשתבש ולהיות בעייתי, קורה. והיה לי צוות מדהים, מדהים, גם חברים מהיישוב שממש עזרו לי בהפקה, שהם כאילו עשו עבודה מדהימה. אגב, כל השוטים מהרכב, זה מדהים לראות, זה יש גם מאחורי הקלעים, שאתה יודע, איך הוא התגלה שהוא נהג ברכב, הוא ראה בערך, כאילו היה לו כזה חריץ, כי הכל היה בת שחור כדי שאתה יודע, אז הוא נוהג בכבישים, ואתה צריך לנסוע מהר וזה, וחריץ כזה, ומאחוריו אנחנו עם המצלמה ומפנים את הדרך, וכמובן גם סגרנו ציר שלם ליד תלמון כדי שלא יעברו רכבים, שנוכל לצלם, אתה יודע, רק עם רכבים שאנחנו הבאנו. עם האמא, בעיקר במרדף הראשוני, זה היה מאוד מאוד קשה גם הבימוי, וגם אתה יודע, להוציא ממנה, היא כאילו עושה עבודה מדהימה, אבל זה היה צריך הרבה ליטושים, וגם הריצה, בהתחלה היא כל פעם רצה לתפוס את הרכב, רצה וזה לא הספיק לי, ובהשלמות, ממש הכנסתי אותה לדמות, כאילו, תפסתי, אמרתי, אדמייני, כאילו, כנסי לסיטואציה, כאילו, אמרתי, אדמייני, כאילו, שממש זה הבן שלך, ואז נכנסה לזה לאט רף, וממש רדפה אחרי הרכב, ותפסה ברכב שהוא נוסע, ונפלה. וואו. ממש. וקיצור, זה, המשר עצרנו, וזה, אני רואה שהכל בסדר, ברוך השם, אחרי זה עושה בדיקות, ברוך השם, הכל טוב, כאילו, זה היה נפלא יחסית, סבבה. אבל את הרגע הזה הכנסתי לסרט, זה שהיא נפלה, כי זה, אתה יודע, אתה אומר, היה בעיה באמון, כאילו בסוף, כאילו, הטעות שהיא נפלה וכל זה, זה היה כאילו הכי אמין והכי טירוף, וזה מה שגם נכנס, כי אתה יודע, זה קרה בטעות, אבל שירת אותנו. אגב, גם שהאוטו נוגע באוטו, זה גם, זה קרה בטעות, הוא ממש נכנס פה בטעות, זה גם, כמובן שהוספנו אפקטים של קול, זה עוד פשטה שיצא בסוף לטובה, ועוד משהו, אירוע האחרון, שהיה כאילו בצנה של האפסד והבלגן, אבל גם משתי הצדדים, גם אנשים מהיישוב שעברו, זה היה ליד הכניסה לתלמון, בין הכפר לכניסה לתלמון, אנשים שעברו חשבו שיש הפסד אמיתי, ונעצרו ואמרו לצבא, וזה היה תקופה של מסיק זיתים. הערבים שראו מלא ישראלים, אתה יודע, אנשים צלמים ודם וזה, חשבו אולי סופרים להם את העצים, היה בלגן ועניינים, הם באו, פנו למנהל האזרחי, למנהל האזרחי, והוא פנה לרבש"ץ, ובא בלגן מטורף, וכל זה הפקה פשוט דאגה לזה, כאילו אמרו, עושה דגות, זה לא קשור, הוא מצלם פה, שם, ולערבים קצר, היה שם חתיכת סיפור, אבל
וואו. הרבה אנשים טובים שעזרו לפתור את כל הבלאגן הזה. הסרט הזה כבר הוקרן בכל מיני פסטיבלים ומקומות, נכון? כן. אז אתה יכול לתת קצת סקירה מהזווית הזאת של אחרי שהסרט מוגמר, אולי איזה שהם תגובות שקיבלת, אולי איזה שהם מקומות מעניינים שהסרט הגיע אליהם? הוא התקבל הרבה פסטיבלים בארצות הברית. גם עכשיו בפינסבורג אני אמור, הם הזמינו אותנו, בעזרת השם עוד חודש וחצי, חודשיים, אנחנו אמורים לטוס, שזה כיף. ביקורות קיבלתי אותה בעיקר מנשים שגרות באיו"ש, את ההזדהות שלהם עם האימא, וכאילו אמרו, כאילו, אתה יודע, אמרו, כאילו, היא סחפה אותנו בקטע מטורף, כאילו, נכנסנו לזה לגמרי, וזה היה תגובות, כאילו, ממש, אתה יודע, מבחינת הרגש, כאילו, שממש רוצים מהם הכל. גם מעניין אותי לשאול את ה... כאילו, זה עוד לא יצא לקבל מהערבים שראו את הסרט. היה איזה אחד שראה את זה בדרך איזו רשת חברתית וכל זה שהתלהב. זה צעיר, אבל אתה יודע, בתור מסות, כאילו, מעניין אותי מה הצד השני חושב על הסיפור הזה. זה עדיין לא יצא להתקן. אני יודע, אתה יודע, מהצד הישראלי, שמאוד אהבו את הקונפליקטים, וגם אנשים, אתה יודע, שכאילו, בוא נגיד בלשון המעטה, לא מחבבים את הצד השני, ישראלים כאילו, כן מצליחים להזדהות פתאום, להגיע לעולם וכל זה. זה שהם עשו מעשה רע זה חד משמעית, אבל אתה יודע, פתאום אתה רואה את האנושיות, לא בקטע הפוליטי, בקטע של דעת, בן אדם מול בן אדם. אז אני חושב שזה הצליח לגעת באיזשהו מקום ולהבין כאילו קצת. אני רוצה להתייחס לפריים אחד, יש פריים שבו האימא עומדת עם הילד, וממש כאילו עומדים מפוזרים ברקע אנשים מהכפר, והמבוגרת שעזרה לה, והצמד החוטפים. אז ככה, נגיד לך, דבר ראשון זה היה בחירת לוקיישן. כאילו מצאתי מיקום שאתה יודע, מצד אחד יש לך יישוב יהודי מאחורה, ואת הבית שמתחבאים בו, בית נטוש כזה באמצע הערים, על רקע של כפר פלסטיני מואזין באמצע. אז דבר ראשון, אתה יודע, פה כבוד ללוקיישן שרצינו את המקום הזה. דבר שני, א', לגבי כל הניצבים, זה חברים של אחים שלי, כל מי שהיה נראה מזרחי, כן, אין שם ערבי אחד, כל מי שהיה נראה טיפה מזרחי וקצת ארס ועניינים, אחים שלי כאילו הביאו את כל החברים שלהם, והם היו בעצם הניצבים, כמובן, אתה יודע, איפורים ועניינים, שאף אחד לא יבוא לי עם שורש, או עם כל מיני חולצת סוף מסלול ושטויות כאלה, ייבשנו אותם ג'ינסים, וזה, כל מיני, אתה יודע, אחרי תחקיר המלבישה, כמובן, הבישה אותם כמו פלסטינים. זהו, כאילו, בסוף, אני הייתי בצבא, כאילו, יצא לי להיות בהרבה הפסדים. אז פחות או יותר אני מכיר את התחושות, גם בדוצ'י שגם היה איתי בצבא, אז הוא גם כאילו מכיר, והוא כאילו אמרתי לו, קח את הניצבים, פזר אותם, אתה יודע איך זה מתנהל, איך הדברים האלה מתחילים. ואז שאני עמדתי על גג המבנה, אז בעצם אתה ממקם את כל המצב, את כל הדבר הזה, אז כל הניצבים כאילו מסמן להם מאיפה הם מתחילים, עד איפה הם יודעים, לאן מגיעים, באיזה שלב הם מדליקים את האש, הכל כמובן אנשי הפקה שמתחבאים בין הזה כדי שהכל ידלק, וכמובן שופכים מים מסביב, כי זה היה באוגוסט, ועכשיו חסר לי שיצאת שם את כל האזור, אז גם זה היה, ואתה יודע, בדיוק אתה רוצה להפריים, שהעשן יהיה בה, כאילו, השיא של הבלגן, אז שמים נפט ועניינים ובנזין, כדי, אתה יודע, להיות מוכנים, שהכל יהיה על הרגע, שהם גם יבואו באותו שנייה, שהאימא תצא, וגם שיהיה עשן, ו... זה אז כאילו אני צריך לנתב את כל הדברים, ממש אתה יודע, עובדים כאילו אתה מוכן, ניצבים, ואני עומד שם על הגג ואתה יודע וצועק את זה. אגב, הקטע הזה שעם הצנה הזאת, שבאמת אתה יודע, אני עומד על הגג, וכל הניצבים מתחילים לרדת ואני צועק אקשן, זה היה כאילו מבחינתי הרגע השיא שלי בסרט, כאילו זה נהיה מטורף, אתה יודע. כפה! הם ממשיכים לזרוק, ואחרי זה שתי שניות אתה משתלב אליהם, אתה רואה שהם דוקים, חלאס! זה לא עוצר בין שני אנשים, זה פתאום יש לך פה 30 אנשי צוות מאחוריך, ועוד איזה 15-20 ניצבים, והשחקנים הראשיים בתוך המבנה, והחברים מההפקה שעוזרים ומנתבים וחוזבים את הכביש. טוב, אתה יודע, הרגע הזה של האקשן הזה, ושכולם מאחוריך, זה היה לי רגע טורף לגמרי, מדהים. זהו, גם היה צבעים. החוויה של הניהול של של הסט, של להגשים את החלום. זה כאילו, הרגע שאתה אומר אקשן וזה קורה מולך, וגם שאתה לא צריך לראות את זה במוניטור, אני רואה את זה בעיניים, ואני אומר, אוקיי, אני מרגיש שזה עובד, זה מלחיץ, זה עובד לי, אז כאילו הרגע זה היה, כן, לגמרי, רגע מדהים, כאילו,
השיא. והתייחסות לצבעים, היה לך, יש לך משהו להוסיף? לצבעים, תשמע, הבגד של האם הערבייה, שהוא אדום אם אני לא טועה, כאילו הוא כן, לא עשיתי בכוונה אדום, אבל כן רציתי משהו בולט, כן, משהו בולט שאי אפשר לפספס. ואני חושב שהוא עובד טוב עם כל הרקע הירוק, והיא בתור צבע אדום, רציתי שהיא תתפוס טיים ותהיה כאילו ממש המרכזית שמה. מלאך המושיע. כן, פחות או יותר. זהו. מדהים, מהמם. משפט לך לסיום, תובנה שאתה רוצה ככה לשתף, או פרויקט הבא שאתה עובד עליו, משהו ליוצרים מתחילים, או לאנשים ש... א', אני יוצר מתחיל. אני, אתה יודע, עשה את דבר זה סבבה, אבל מכוונים כאילו למעלה. כרגע אני עובד, בעצם לוקח את הסט הזה ועובד עליו לפיצ'ר. זה תהליך מטורף, לא פשוט בכלל, אבל יושב על זה ולאט לאט פתח ומקלף ומבין מי נגד מי, אז זה עבודה שאני עובד עליו, אותו פרויקט. במקביל אני עובד בהפקות וגם די-ג'יי, בהפקות כאילו של קולנוע, מי עוזר במאי, לדעה להפקות, בהפקה וכל מיני כאלה. וטיפים ליוצרים, לא יודע, אני אומר את זה לעצמי, תכלס בסוף נראה לי אם בן אדם רוצה, לא יודע, אם החלום שלו זה לעשות סרט ולבייב סרט גדול, אתה יודע, אני אומר את זה לעצמי, כי אני לא שם עדיין, זה לבוא ולכתוב בעצמך, לעשות דבר שלך, כי אני לא חושב שבן אדם יבוא למי שסיים עכשיו תואר בזה, ואגיד לו בוא תביים לי את הסרט, או בוא תביים לי פרסומת, כאילו אם אתה רוצה באמת כאילו להתקדם לשם, אז פשוט לכתוב ולהגיש לקרנות, ואתה יודע, אפשר להתחיל בדברים קטנים, ולביים כל מיני פרסומות, וסרטוני תדמית וכאלה, אבל לעשות דבר גדול, כאילו לגמרי הבן אדם פשוט, אף אחד לא יעשה לך את הסרט ויגיד לך בובן, אתה צריך לבוא לכתוב ולשבת ולשכתב את זה ולהגיש עד שתקבל אישורים ואתה יודע. מדהים. תודה אוריה, מלא אנרגיה, מלא חיות, מלא אדרנלין. איתן תבנו. ללא גבולות, כאן למטה מתחת הסרטון מופיע הקישור לפסטיבל. מוזמנים, נשמח מאוד לפגוש אתכם. תודה רבה אוריה. תודה רבה ונשמח לגבולות ומקווה שתהנו מהסרט. יאללה. לגבולות או לתגובות? אשמח לתגובות, ואשמח לתגובות, תהנו מהסרט, בדוק. תתראו, תודה רבה.